שלום לכולם, ברוכים הבאים לבית ספר סאברס. הרצאה על האור במסגרת השיעורים של האודיטוריום. לי קוראים משה זילברנגל ואני אעביר את ההרצאה. אנחנו ביחד בהרצאה הקרובה ננסה להבין בעצם מה זה אור, איך אור מתנהג, איך הוא משפיע לנו בסצנה, בין אם אנחנו... מציירים, בין אם אנחנו מפסלים, בין אם אנחנו מצלמים או עובדים בתלת מימד. בכל אחד מהמקומות האלה, כמעט בכל דבר שאנחנו עוסקים בו, תמיד האור מהווה איזשהו אלמנט. ואני בעצם מפרק תמונה לשלושה שחקנים. אם אני מסתכל על תמונה, אני מפרק את זה לשלושה שחקנים. שחקן ראשון זה האובייקטים. זה העמדה של הסצנה, איזה אובייקטים בחרנו לשים שם, איך בחרנו לשים אותם. השחקן השני זה המצלמה, או במקרה שלנו זה הצופה. כלומר, מה נקודת המבט שבו אני הבמאי, או הצייר, או מי שעושה את התמונה, בוחר להראות לצופה את המיקום שלו בחלל. כלומר, איפה הוא ממקם את המצלמה ביחס לאובייקטים? זה השחקן השני. והשחקן השלישי... זה האור. שלושת השחקנים ביחד מהווים אה, חשיבות מאוד גדולה, ואין, כאילו, אין משהו אחד יותר חשוב מהשני יכול להיות האובייקט הכי יפה בעולם, ו, ובעצם אה, אם אור לא טוב, או אם המצלמה לא ממוקמת נכון, אז לא נראה אותו טוב, או שזה לא יהיה בכלל אה, אה, נראה טוב, או דברים כאלה. אז כלומר, לכל אחד יש חשיבות מאוד מאוד גדולה. אנחנו יכולים לראות, אה, נגיד, בציור הזה, בתמונה הזאת אנחנו יכולים לראות את האור שמהווה פה שחקן מרכזי בתמונה, הוא בעצם ממרכז לנו את כל התמונה. אנחנו יכולים לראות שיש לנו אור שבא מבחוץ, שזה האור של הירח, יש לנו אור שנכנס קצת מהחדר מאחורה, ואת הבימוי של השחקנים, איפה הצייר העמיד אותם, וכמובן המצלמה, כלומר מאיזה נקודת מבט אנחנו מסתכלים עליהם. אנחנו יכולים לראות דוגמה, למשל, לצילום, שבו הצלם מאוד ניסה להעיר את זה בצורה טובה, אבל מה שאנחנו יכולים לראות פה שזה מואר לא טוב, ובעצם יש פה השפעה, יש פה מודל יפה, ויש פה צללים, והוא עשה העמדה של איזשהו רקע והכול, אבל אי אפשר להבין מתוך הצילום הזה את המודל. פחות או יותר את העומק שלו, פרטים עליו, חלק מהמקומות זה נשרף, חלק מהמקומות זה חשוך מדי, כלומר, גם כשיש לנו מודל מאוד יפה כמו הקסדה הרומית הזאת, בתאורה לא נכונה, האובייקט הזה לא בא לידי ביטוי. ולכן האור הוא שחקן מאוד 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 חשוב בתוך הסיטואציה של הסצנה שלנו. אנחנו יכולים גם להגיד שהאור בעצם מהווה... חלק מההרגשות שלנו, כלומר, אנחנו יכולים לגרום לאור שיהיה לנו אווירה רומנטית, או אווירה מפחידה, או אווירה דרמטית, כל מיני אווירות כאלה שבעזרת האור בעצם אנחנו מגדירים את האווירה של הסצנה. אם ניקח למשל פה את התמונה הזאת ואנחנו נראה אה, צילום שהאור בא מלמעלה, אנחנו יכולים לראות את הצללים הארוכים ולקבל את ההרגשה הדרמטית שיש פה. Euh, להבדיל מפה, נגיד שיש לנו אור שבא מלמטה, אוקיי, ואנחנו יכולים לראות את התמונה שהיא נותנת לנו הרגשה שזה קצת יותר מפחיד, קצת יותר אה, אה, לא נעים להסתכל עליו. שימו לב גם איפה המצלמה, אנחנו נמצאים מתחתיו, אנחנו נמצאים מתחתיו, זה אומר שאנחנו אה, כרגע מרגישים מאוימים ממנו. אנחנו יכולים לעשות אווירה רומנטית, אוקיי, בעזרת האור. בואו נראה את זה. חלל של מסעדה, אוקיי, אנחנו יכולים לראות פה את התאורה, תאורה גם בגוון שלה, גם בחוזק שלה, אנחנו מקבלים פה את האווירה הרומנטית. אם הייתי מדליק פה נאונים, באותו נשימה זה היה יכול להיראות כמו מסעדת פועלים בדרום תל אביב. כלומר, זה לא איזשהו משהו שהוא בגלל העיצוב של המקום זה נראה רומנטי או לא, אלא רק... בגלל האור ובדרך שבו העירו, זה נותן את האווירה הזאת הרומנטית. אם אנחנו ננסה רגע להסתכל ולראות את הדברים, בואו נפתח רגע את תוכנת המאקס. עשיתי פה סצנה פשוטה, שבעצם מהווה בדיוק את מה שאמרתי. יש לנו שלושה שחקנים, השחקן הראשון יהיה לנו האובייקט, אוקיי? והמיקום שלו בחלל. השחקן השני, יש לנו את המצלמה. והשחקן השלישי, יש לנו את מקור האור. עכשיו, המקור אור הראשי, אנחנו קוראים לו ה הכי light. כרגע אני לא שם פה אור משני או פיל לייט או דברים כאלה, נדבר עליהם קצת יותר מאוחר, וכרגע יש לנו אור ראשי. אור ראשי הוא כי לייט. שנדבר על זה עוד מעט גם. בואו נראה רגע איך בעזרת השחקנים שלנו אנחנו יכולים לשנות את האווירה של, ה... של הסצנה בצורה מאוד מאוד פשוטה יחסית. אז בואו נראה. כרגע אנחנו מסתכלים בגובה העיניים של האיש, אוקיי? אז האיש, נראה לנו שהוא מסתכל עלינו, הוא לא מפחיד, אנחנו מרגישים פחות או יותר שווים אליו, אנחנו יכולים לראות את המצלמה פה שהיא בגובה העיניים פחות או יותר של הבן אדם, ואנחנו מרגלים, מקבלים הרגשה יחסית נעימה. עכשיו תראו, אני לא משנה כלום, רק נזיז את המקור אור, בואו נשים אותו מלמעלה. אוקיי? Okay, עכשיו שמתי את זה מלמעלה, אנחנו כבר יכולים לראות שכל ההרגשה של האיש השתנתה. הוא נראה הרבה יותר מפחיד, הוא נראה הרבה יותר מאיים, אוקיי? Okay? אבל עדיין הוא בגובה העיניים שלנו. בואו ניקח את המצלמה עכשיו ונוריד אותה טיפה. ועכשיו אנחנו ממש מקבלים את ההרגשה שהאיש הזה מתנשא עלינו, מפחיד, צללים ארוכים, ובעצם ההרגשה שלנו שאנחנו מקבלים פה שהוא גבוה מאיתנו, שאנחנו נחותים ממנו. והוא נותן לנו אווירה לא נעימה. אותו דבר אם ניקח את האור עכשיו מלמטה, מכיוון המצלמה, אז אנחנו מקבלים עוד פעם את ההרגשה הזאת, היא קצת יותר מפחיד, אבל שוב, ההרגשה הזאת היא שאנחנו נמצאים מתחתיו, שהאיש הזה בעצם מעלינו ושולט בנו. אם ניקח עכשיו את המצלמה, בואו ניקח את התאורה חזרה לפה, וניקח את המצלמה עכשיו למעלה. עכשיו, אנחנו מרגישים... יותר חזקים. עכשיו אנחנו מרגישים יותר גיבורים. אה, האור עדיין נעים, אבל אנחנו מרגישים שאנחנו נמצאים מעליו. גם אם אני אקח עכשיו ואתן לו צללים מפחידים, או כמו שקודם ראינו, אז בעצם עדיין אנחנו לא מאוימים ממנו. אנחנו עדיין מרגישים מעליו, הוא לא מפחיד אותנו כל כך, אז יש לנו פה תורה דרמטית, יש לנו סצנה דרמטית, אבל אה, לא בהכרח משהו שאנחנו נרגיש, כמו שאם היינו... ממבט תחתון. אתם רואים ממש איך מיקום המצלמה משנה. לגבי המיקום האור, כמו שאמרתי, החשיבות שלו מאוד גדולה, איפה הוא ממוקם, למעלה, למטה. הוא יכול להיות ממוקם מאחור, ואז אתם רואים, יש לנו רק צללים, אנחנו בכלל לא רואים את האובייקט, ואז בכלל התמונה שלנו לא תצא טוב. כל מי שמנסה לצלם עם תאורה אחורית, או עם השמש מאחורי הבן אדם, אז יצא לכם בטח לעשות את זה, וראיתם שמה שקיבלתם זה... זה הצלליות בעצם, אז חשוב לוודא שהשמש לא נמצאת מאחוריכם, או מלפניכם, כלומר מאחורי האובייקט שלכם, אלא מאחורה, ואז נקבל את התאורה הכי טובה. בסדר, so, אז יש לנו פה דוגמה ממש טובה אה, לראות איך האור, האובייקט והמצלמה, שלושת השחקנים, הם מהווים תפקיד, ואין הם יותר טוב או פחות טוב. כל אחד יש את החשיבות שלו. אה, ואני יכול להגיד לכם שאותו זמן, אותו זמן שאתם משקיעים בלמדל אובייקטים, בלהבין איך למקם אותם, בלבנות אותם, לא משנה מה, בלצייר אותם, אותו זמן צריך להשקיע בלהעיר אותם. אותו זמן צריך להשקיע בלהעיר אותם. הרבה פעמים אומרים, טוב, אני אמקם פור, אני אמקם פור, אני אעשה ככה, העיקר שיהיה מוהר. זה ממש לא נכון. אה, ככל שתשקיעו יותר זמן בתאורה, ככה הדברים שלכם יראו יותר נכון. אנחנו נדבר אחרי זה קצת על תאורה שקשורה גם לתלת מימד. אוקיי, אז אם אנחנו מבינים את זה, בואו ננסה רגע להבין ממה עשוי האור, מה זה אור, איך אור עובד. בגדול, בשיעור שעבר, ראינו שהאור בעצם זה גלים. בואו נסגור פה את התמונות שאנחנו לא רוצים. האור זה גלים, גל. נכון? דיברנו על זה בהרצאה של הצבעים, מי שלא ראה את זה יכול לראות את זה באתר. וראינו שהאור בעצם יש גלים, והגלים יש להם תדרים שונים, וכל שהתדר יותר רחב או יותר צר, ככה הגוון של האור משתנה. יש את הספקטרום צבעים שאנחנו יכולים לראות, אבל יש גם את הספקטרום שנמצא מעל הגוונים שאנחנו יכולים לראות, כמו אולטר סגול, אינפרד, אקס ריי. מיקרוגלים, כל מיני גלים אחרים שבעצם אנחנו לא יכולים לראות אותם. אז אנחנו יכולים לראות שמצד אחד הגוונים שלנו בעצם זה תדרים שונים של האור. ואם נסתכל, אם נסתכל פה, אנחנו יכולים לראות שבעצם הגל של האור מכיל את כל הצבעים, אוקיי? ואנחנו רואים אותו כלבן. בתוך הלבן הזה מסתתרים כל הגוונים שאנחנו מכירים. וכשאנחנו רואים אובייקטים, כשאנחנו רואים אובייקטים, אז בעצם הגוונים שאותם אנחנו רואים, זה הגוון שלא נספג בתוך החומר. אוקיי? יש לנו את הפיגמנט ויש לנו את הגלים. הפיגמנט יכול לספוג את כל הגלים, למעט הגוון שאנחנו אותו רואים. למשל, אם זה הירוק, זה אומר שכל הצבעים למעט הירוק נספגו. אם זה אדום, כל הגוונים למעט האדום נספגו, ובעצם הגל שחוזר לעיניים שלנו זה בעצם הצבע האדום או הכחול. יש לנו את הלבן ואת השחור, שהלבן אומר, אוקיי, שום גל, שום גוון לא נספג, ולכן אני רואה את זה כלבן. השחור אומר, כל הגלים נספגו, ולכן אני לא רואה אה, שום גוון. עכשיו, שחור ולבן הם לא גוונים כשלעצמם, הם פשוט כל הגוונים. או כל לא הגוונים, שזה השחור, כלומר שהכל נספג, וזה הצבע שנותן לנו שחור ולבן. אנחנו לא מגדירים אותם כגוונים, אה, בגלל זה גם מאוד קשה לשחזר אותם. אה, אנחנו לא יכולים לערבב אף פעם משהו שיהפוך ללבן, כמו שאנחנו לא יכולים לערבב אף פעם משהו שיהפוך לשחור. אה, אז אנחנו לוקחים בחשבון שזה בעצם סך כל הגלים, או סך אין גלים, <coughs> סליחה, מבחינת התאורה. עכשיו, Uh, האור, אז אמרנו שהאור בעצם uh, יכול להיות uh, מורכב מגלים, אבל האור גם אנחנו יכולים להגדיר אותו uh, שהוא בעצם uh, מכיל פוטונים. ואם נסתכל פה על התמונה הזאת, אנחנו יכולים לראות שבעצם יש לנו מקור אור, והקור אור הזה זורק פוטונים. והפוטונים האלה מתחילים לקפוץ ולפגוע בדברים, אנחנו תכף נראה את זה, ובעצם מהירים. לפוטונים לא, יש אנרגיה, אוקיי? האור זה אנרגיה, הפוטונים זה אנרגיה. כל פוטון זה איזשהו חלקיק אנרגיה. שאנרגיה יש לה כמה סיבות שיכולה להיגמר. אחד, זה ממרחק. אנחנו רואים לראות שככל שאנחנו יותר קרובים לאובייקט, הפוטונים מהירים יותר חזק, כי האנרגיה שלהם יותר חזקה, וככל שאנחנו מתרחקים, אז אנחנו יכולים לראות שהאנרגיה שלהם נגמרת. זה סיבה אחת. עוד סיבה, אנחנו יכולים לראות שיש אנרגיה גבוהה או נמוכה, זה לפי הגוון, שאנחנו תכף נדבר על זה. אז פוטונים, אנחנו מבינים שזה המקור... הפוטונים, אנחנו מבינים שזה בעצם החלקיקים שנובעים מהמקור אור. בסדר? ואנחנו נראה את זה רגע בתלת-ממד. בואו נחזור לתלת. נפתח פה איזשהו פרויקט, רק שנייה, הפוטונים. ואנחנו יכולים לראות פה, עשיתי איזושהי סצנה פשוטה שיש לנו אובייקט, יש לנו מקור אור, וברגע שאנחנו מדליקים אותו, אנחנו יכולים לראות שמתחיל לצאת ממנו פוטון, אוקיי? שאני הצגתי אותו בתור עיגול צהוב קטן. עכשיו, ככל שהפוטון עף, הוא מתחיל לפגוע בדברים. ברגע שהוא פוגע במשהו, הפוטונים מתפצלים ומתפזרים. אוקיי, okay, אז אני עשיתי את זה בצורה פשוטה יחסית, שכל פעם שהוא פוגע במשהו, הוא מתפצל לארבע. אז אנחנו רואים שהאחד פה התפצל לארבע, הם מגיעים לקיר, כל אחד מהם מתפצל לארבע ועוד ועוד ועוד, ואז אתם יכולים לראות שמפוטון אחד, כמה אה, התפצלויות יש לנו, שזה נובע רק מפוטון אחד. תחשבו איך זה שכל האור נדלק והוא מאיר לכל הכוונ... כל הכיוונים, בעצם כל הפוטונים מתחילים לקפוץ לנו בחלל ולהאיר לנו את החדר, אוקיי? ככה נראה אה, פוטונים. ולכן אנחנו יכולים להגדיר את האור בעצם בכמה צורות. יש לנו כמה סוגי תאורה, או סוגי אור נקרא לזה, לא סוגי תאורה, סוגי אור. יש לנו את האור הראשי. ה-Kee Light, ה-Direct Light, האור שמגיע ממקור האור, שהוא עוד לא התפצל, הוא עוד לא אה, פגע בשום דבר, זה האור הישיר שמגיע ממקור האור, בדרך כלל הוא יהיה הכי חזק, ומשם והלאה זה יתחיל וילך וייחלש. אה, ואנחנו נראה גם איך הוא משפיע אחרי זה על הצללים ועל הכל, אבל האור הראשון אנחנו קוראים לו Direct Light. ברגע שהוא פוגע, ברגע שהוא פוגע, אנחנו יכולים להגיד שעכשיו האור כבר לא direct light, אלא הוא eh, bounce light. אנחנו קוראים לזה bounce light בגלל שהוא פוגע בדברים וקופץ מהם הלאה eh, ומתפצל. אפשר להגיד שזה diffused light eh, בגלל שזה אור מפוזר, כי ברגע שהוא פוגע בדברים, הוא מתפזר, ולכן האור מאוד מאוד מפוזר, והפיזור שלו יוצר כמה דברים שתכף נראה. אז יש לנו את ה-Direct Light, יש לנו את ה diffuse או את ה-Bounce Light, גם אנחנו יכולים להגיד שזה ה-Secondary Light, אוקיי? יש לנו את ה-Direct Light ויש לנו את ה-Secondary Light, אבל אה, אפשר לקרוא לזה Diffuse, Bounce, כל אחד קורא לזה איך שהוא רוצה, אבל בסופו של דבר זה האור המשני, זה האור שקורה אה, אחרי שפגע באובייקטים, והפוטונים מתפצלים והם ממשיכים לקפוץ הלאה. עכשיו, ברגע שהם מתפצלים, יש להם כמה תכונות. אחד, האנרגיה שלהם קצת יורדת, כי הם בעצם מתפצלים, וזה גם לפי הגוון של האובייקט, ככה האנרגיה נספגת יותר או פחות. ככל שהגוון של האובייקט יותר כהה, ככה האנרגיה שמשתחררת הלאה היא פחותה, ואז הוא פחות יכול לקפוץ. אם נדליק פנס בחדר שחור, אנחנו נראה רק את האור הראשי, אבל רוב הסיכוי שלא נראה שום אור משני, האור לא יקפוץ כי הכל נספג. אם נדליק את זה בחדר לבן, אז יהיה לנו המון, המון, המון אה, אה, קפיצות משניות, ואז החדר יהיה מואר יחסית אה, חזק. כלומר, אה, האנרגיה של הפוטון לא בא רק לידי ביטוי כמה הוא הלך רחוק או משהו כזה, אלא גם לפי הגוון של האובייקט שבו הוא פוגע, אה, כמה הוא מחזיר אותו החוצה אחרי זה. זה מבחינת האנרגיה של הגוון. מעבר לזה, יש לנו גם את העניין של ההתפצלות. שכל פעם שהוא מתפצל האנרגיה שלו נבלעת ויש לנו את העניין של המרחק, ככל שהוא מתרחק יותר ויותר ככה האנרגיה שלו יורדת. אז אם אנחנו אומרים שהפוטונים קופצים לכל מקום בסופו של דבר, אמרנו שהאנרגיה או הפוטונים נכנסים לנו לעין, ובואו נדבר רגע על זה ונסתכל על, ה... על העין שלנו. בואו נראה את זה פה. אנחנו יכולים לראות את גלגל העין פה, אנחנו רואים את האור שנכנס, יש לנו פה את העדשה, ומה שקורה, העדשה שלנו היא עדשה מקטבת, כשהאור נכנס פנימה, בעצם אה, הוא פוגע בקולטים שנמצאים אה, בחלק האחורי של העין, והתמונה מתהפכת, אוקיי? התמונה שאנחנו רואים בעצם, כל העולם שאנחנו מסתכלים עליו, הוא הפוך, אנחנו רואים הפוך. כי העדשה שלנו מקטבת, וכשזה פוגע חזרה בסנסורים מאחורה, אז רואים הפוך. יש לנו קולטים שהם מיועדים יותר לאור יום, ויש לנו קולטים שהם מיועדים יותר לאור לילה. הקולטים של האור לילה הם יותר רגישים, הם גורמים לאישון להיפתח, ובעצם הם יותר רגישים לאור. כדי לראות טוב בלילה, צריך לחכות לפחות... 8-10 דקות eh, עד שהעין מתרגלת eh, לרא לראייה בלילה. ואותו דבר ביום, אז הקולטים מצמצמים את האישון ובעצם יותר, הם פחות רגישים. בשתי המצבים אנחנו רואים את העולם הפוך. Eh, עשו פעם ניסוי ולקחו משקפיים מקטבות ונתנו לאנשים ללבוש אותם. מה שהם עשו, המשקפיים הם הפכו את התמונה לפני שהם נכנסו לעיניים, בעצם הפוך על הפוך. ומה שקרה, אנשים התחילו לראות הפוך. כל העולם היה להם הפוך. הלמעלה אה, היה למטה, ולהפך. אחרי כמה שבועות המוח התרגל למצב ואמר להם, זה בסדר. כלומר, עכשיו הלמעלה או למעלה, הלמטה למטה, ובעצם הם התרגלו להסתכל דרך המשקפיים האלה, זה הוכיח שהמוח הצליח לתקן את העיוות, וברגע שהם הורידו את המשקפיים, הם פתאום ראו עוד פעם הפוך. וקרה אותו דבר, לקח להם כמה שבועות עד שהמוח שלהם הצליח להבין את העניין והפך את התמונה ואמר להם עכשיו זה בסדר. ככה שזה ניסוי מאוד מעניין שהמוח רואה הפוך אבל הוא מתקן. אנחנו יכולים לראות פה דוגמה של הספקטרום של הצבעים, יש לנו פה את ה-A ו-B ואנחנו רואים איך זה נכנס לתוך העין, מקבל את הקוטביות מהעדשה ובעצם אנחנו רואים שה-B למעלה וה-A למטה ואנחנו רואים את ה... תמונה הפוך. בסדר? אז אנחנו בעצם יכולים לראות את הפוטונים שנכנסים, ואנחנו רואים את האור שחודר לנו לעין וקופץ לתוך העין, ובואו ננסה רגע להבין איך האור הזה משפיע על, <coughs> על חומרים. אם ניקח פה את התמונה הזאת ונסתכל עליה, אז אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה כמה חומרים וכמה התנהגויות של האור. אוקיי? יש לנו פה את ה... קרמיקה, ויש לנו פה את הזרוכית, יש לנו פה היילייטים, אוקיי? שאנחנו קוראים לזה ספקיולריים, שפה למעלה יש לנו השתקפויות, ובעצם אנחנו יכולים לראות שיש לנו חומרים שהאור לא חודר דרכם, הם אטומים, אני לא יכול לראות דרכם. יש לנו חומרים שקופים, כמו הזרוכית, שהאור חודר דרכם, אבל בגלל שהחומריות שלהם אה, היא עבה, אז מה שקורה, אנחנו... אה, מקבלים עיוות של האור, ובעצם אנחנו יכולים לראות שיש לנו כמה סוגים של חומרים. אוקיי, אם אנחנו מסתכלים על התמונה הזאת, אנחנו יכולים בעצם לראות את המקור האור, Light Source, ויש לנו פה את המשטח. אנחנו מחלקים את המשטח בעצם לשלושה סוגים של חומרים פחות או יותר. יש לנו את המשטחים האטומים לגמרי. שהאור יספק בתוכם והצבע יחזור כמו פלסטיק, כמו עץ, כמו בד, כמו כל מיני חומרים אטומים למיניהם, שבעצם הם כל ה... האור נספק בתוכו והגוון קופץ החוצה, אבל הוא לא חודר, אנחנו לא יכולים לראות דרכו, אוקיי? Okay, הוא אטום לגמרי. בצד השני של הסקאלה יש לנו את האובייקטים השקופים שמעט מאוד אור קופץ חזרה. אוקיי, okay, מעט מאוד אור קופץ חזרה, רוב האור נספג ועובר, כלומר הוא לא נספג, הוא עובר דרך החומר שלנו, ופה אנחנו מדברים על זכוכיות וחומרים שקופים. באמצע יש לנו את האזור של החלק נכנס פנימה וחלק מצליח לצאת החוצה, של החומרים האלה אנחנו רואים שהם סאבס קאטר, כלומר כמו חלב, כמו האור של האדם, שאבה, כל מיני חומרים כאלה שבעצם האור מצליח לחדור דרכם, אבל מה שקורה הוא, נת... הוא מתחיל לקפוץ בתוכו, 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 ומתפזר מאוד מאוד, ואז כשהוא יוצא זה נראה כאילו האובייקט מואר מבפנים, אוקיי? Okay? ואנחנו קוראים לזה סאב סקאטר. אם אנחנו רואים פה, אז אנחנו רואים שיש לנו כמה חומרים, כמה החזרים, ויש לנו... בואו נעבור על זה ונראה, יש לנו קודם כל את הזרוכית שאנחנו יכולים לראות דרכה. זו סוכית יחסית דקה, אבל היא מעוותת מאוד בגלל הצורה שלה. יש לנו פה את הניקל, שזה בעצם אחד האובי... החומרים שהכי מחזירים את האור, זה כמו מראה, כלומר שום דבר לא נספג בתוכו, כל האור חוזר, כל ההשתקפויות חוזרות, וזה בעצם נותן לנו את האפקט של המראה. יש לנו את החומר של המכונית עצמה, שזה האדום. מה שאנחנו מבינים שכל הגוונים של האור נבלעו בתוכו, למעט הגוון ה... אדום, שהוא קופץ וחוזר אלינו. אנחנו יכולים לראות פה את הספקיולרים. עכשיו, אחת הטעויות הגדולות, ואני מדבר כרגע לאנשי התלת מימד, ובכלל גם לציירים ודברים כאלה שהם הם רוצים, אני אומר תמיד בשיעורים, מה זה ספקיולר? ורוב התלמידים אומרים ספקיולר זה החזר של אור. כלומר, ההחזר של האור מהאובייקט. עכשיו, זה באיזשהו מקום נכון, זה החזר של האור, אבל כל האור חוזר אלינו, נכון? הספקולר הוא לא החזר של האור, אלא ההשתקפות של מקור האור בסצנה, אוקיי? ההשתקפות של מקור האור בסצנה, כלומר ההיילייטים שאנחנו רואים פה ופה ופה, וכאן היילייט יפה, ו... וכאן היילייטים יפים, זה לא היילייט, זה לא החזר אור, זה ההשתקפות של השמש, במקרה שלנו, בתוך הסצנה. בסצנה סגורה, זה יהיה ההשתקפות של המנורות או הפנסים או מה שזה לא יהיה. לכן הה, הספקולר זה לא החזר האור, הספקולר זה ההשתקפות של מקור האור בסצנה. ולכן מי שרוצה לעשות סצנה נכונה, גם בציור, או לא משנה במה, ההיילייטים חייבים לבוא רק ממקור אור שקיים בסצנה, אוקיי? כלומר, אם יש לנו שמש, אז זה מקור אור, אם יש לנו מנורה, זה מקור אור, יכול להיות לנו גם מספר מקורות אור. אם אנחנו באצטדיון או בתוך אה, משרד, יכול להיות לנו כמה פנסים, יכול להיות לנו כמה סוגי אור, הכל בסדר, אבל רק הם יכולים להיות להם ספקיולר. אה, לטובת עינייה, רק להם גם מותר שיהיה צל. אם אנחנו נמקם עוד ועוד תאורות, כל אור, למעט אור שהוא מהווה מקור אור בסצנה, מנורה או משהו כזה, שזה באמת אובייקט אמיתי, אסור שלא יהיה לו ספקיולר ואסור שיהיה לו קאסט יחז... שדו. Uh, כלומר, הם לא יכולים לתל צל, הם לא יכולים לגרום להחזר אור, הם רק באים לתת לנו עוד uh, אפשרות להעיר את הסצנה ולהגביר את האור בתוכה, אבל צריך להוריד מהם את האופציות האלה על מנת שבעצם לא יהיה להם את הדברים האלה, ואז הסצנה נראית לא נכון. אוקיי? Okay? זה מאוד מאוד חשוב אם אנחנו רוצים לגרום לסצנה להיראות נכון. כל אור משני, למעט האור המרכזי, אסור לו, שיהיה לו ספקיולר ואסור שיהיה לו שדוס. אוקיי, בואו נראה עוד חומר. אנחנו יכולים לראות פה uh, חומר אחר, מה שקצת דיברתי עליו קודם, זה החומר האמצעי, כלומר האור נכנס פנימה. בסופו של דבר הוא איכשהו יוצא, אבל בגלל שהאור כל כך התפזר בפנים וכל כך קפץ ימינה ושמאלה והתפזר בתוך האובייקט שלנו, זה גרם לנו בעצם לתת לו הרגשה שהוא זוהר מבפנים, אוקיי? אנחנו יכולים לראות פה את האור שחודר דרך היד, אוקיי? ואנחנו רואים את זה בגוון אדום, כי זה בעצם מקבל את הגוון של הדם שלנו. בתפוז אנחנו רואים את זה צהוב, אבל בסופו של דבר אנחנו רואים איך הוא חודר, ומאוד יפה אפשר לראות את הסאבס קאטר של האור. בואו נראה עוד דוגמה, חומרים רפלקטיביים. כל האור... חוזר, הייליטים מאוד חזקים, כי זה משקף את כל התאורה שלנו ושובר אותה ודברים כאלה. בואו נראה פה, אנחנו יכולים לראות דוגמה מאוד יפה של שילוב של כמה חומרים. יש לנו בעצם את השקוף, אוקיי? שהאור חודר דרכו ומתעוות, וגם בגלל שהוא מתעוות, האור שעובר דרכו גם מתעוות. ואז אנחנו מקבלים את הצורות המאוד מאוד יפות האלה על המשטח. לצורות האלה אנחנו קוראים כאוסטיקס, בעצם זה האור שנשבר ועובר דרך האובייקט והוא בעצם מטיל לרצפה שברים אבל הם מעוותים בגלל האובייקט עצמו. אנחנו יכולים לראות את החלביות של האובייקט פה, כמעט כמעט אה, אטום, אה, אבל בכל זאת יש לו קצת סאב סקאטר, אוקיי? אנחנו רואים פה על הברזים את ההיילייטים היפים ואת כל הדברים האלה. זה לגבי האור. אז אמרנו שיש לנו את האור הראשי, ויש לנו את האור אה, המשני שבעצם אה, קופץ, ולא דיברנו על האור השלישי, שהאור השלישי זה בעצם אה, אור אמביאנטי. אור אמביאנטי זה בעצם אור שלא נמצא בו מקור אור, ובעצם התאורה מגיעה מכל הצדדים, מכל המקומות. אנחנו נקבל אה, הרגשה של יום אמביאנטי ביום, אה, ביום אה, מאוד מעונן, שאנחנו לא יכולים לראות את מקור האור. עוד שלב של אמביאנד זה בעצם, אפשר להגיד שזה, שהשמש משוקעת, או לפני שהיא זורחת, ובעצם אנחנו יכולים לראות אור, אבל אין מקור אור ממשי, השמש עוד לא עלתה, או שהיא כבר שקעה, ואז הכל נראה מאוד מפוזר בעצם, האור שנשאר לנו... זה אור מאוד מאוד מפוזר, זה ה-Secondary Light, זה ה bounce Light, ה-Diffuse Light, אוקיי? Okay? וחוץ מזה יש לנו את ה ambient uh, Light שמגיע מהשמיים או מכל הקפיצות האלה. אם נסתכל אפשר לראות uh, שהאור גם משפיע בצורה ישירה על הצללים, אוקיי? Okay? ובואו נדבר רגע על הצללים. אנחנו יכולים לראות שככל שהאור יותר מפוזר, ככה הצללים יותר מפוזרים. ככל שהאור יותר חד, יותר חזק, הצללים יותר חזקים ויותר חדים, ולרוב זה הצל שיהיה מהאור הראשי, מה-direct light, מה-key light. Okay, אם נסתכל על הדוגמה הבאה, נסתכל פה, אנחנו יכולים לראות צללים מאוד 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 חדים, אור ישיר שמגיע מהשמש. האור הישיר הזה גם ב... מהשמש, הוא בגלל שהשמש כל כך רחוקה, עד שהקרניים מגיעות לקרקע הן ממש כבר כמעט פרלליות. אוקיי? Okay, וזה יוצר לנו צללים מאוד מאוד חדים, מאוד עם קצוות מאוד חדים, מאוד ברורים. Uh, ועל זה מה, אנחנו יכולים לראות איך איזה אור משני וקפיצות ודברים כאלה. בואו נראה את הדוגמה פה. אנחנו יכולים לראות את האור הראשי, שוב תאורת חוץ. צללים מאוד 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 חזקים, מאוד ברורים, אנחנו יכולים לראות מאיפה זה מגיע. אנחנו גם יכולים לראות את החומרים, אוקיי? Okay, שימו לב לחומרים, uh, לפי איך שההשתקפויות... של החומרים, ובקרוב אני אעביר גם הרצאה על חומרים ונדבר על כל החומר מתנהג, אבל אנחנו יכולים לראות פה את ההשתקפויות, שיש אזורים שיש שההשתקפויות יותר אה, אה, ברורות, יותר מת, אוקיי? אנחנו יכולים לראות שעל הקיר כמעט אין השתקפות בכלל, ואנחנו רואים את הצללים שהם חדים ויפים. בואו ניקח פה עוד דוגמה, שאנחנו יכולים לראות את האור שנכנס בעצם מבחוץ, <coughs> אנחנו עומדים מאחורי האובייקט, אנחנו רואים את האור הישיר שנכנס ופוגע לנו באובייקט, ברגע שהוא פוגע האור מתפצל ומתחיל להיות לנו אה, bounce light. שימו לב, כאן אנחנו רואים עוד שהאור יותר חזק וככל שאני עולה למעלה זה הולך ומתחלש כי אמרנו שהאנרגיה נחלשת. אנחנו יכולים לראות פה צל מאוד חד וברור שהוא מגיע מהאור הראשי. בסדר? ופה אחרי זה למעלה יש לנו צללים מאוד מאוד מפוזרים. בחוץ אנחנו יכולים לראות שכמעט אין לנו שום מקור אור, וברגע שאין לנו מקור אור וכל האור הוא קופץ, שימו לב מה קורה. אם תסתכלו באזור הזה, אנחנו מתחילים לקבל הרגשה של uh, חלחלות, וההרגשה הזאת היא באה מהאור האמביאנטי. האור האמביאנט נכנס במקום שבו המקור האור הראשי מפסיק, בואכה חושך, כלומר זה איפשהו באמצע, בגלל זה אנחנו קוראים לזה אזור הדמדומים, זה איפשהו באמצע ככה. במקום שבו האור נגמר, מתחיל להחשיך, האמביאנט מתחיל להיכנס פנימה. במקרה שלנו, האמביאנט, בגלל שאנחנו בחוץ ויש שמיים כחולים באותו יום, כנראה, כי השמש חזקה, הוא נכנס לנו ונכניס גוונים כחולים בתוכו. אנחנו יכולים לראות גם פה את האור האמביאנטי, אתם רואים ממש את הגוונים שאנחנו מקבלים, צללים החזקים של ה-direct light, הצללים ה... קופצים, ה-diffuse, הצללים הרכים, אנחנו קוראים להם soft shadow או Diffused shadow, שזה בעצם מהתאורה המשנית. אם נסתכל בחלל פה, אנחנו יכולים לראות את כל הסוגי תאורות שלנו קורים באותו חלל. אנחנו יכולים לראות את האור נכנס מבחוץ, נותן לנו את הצללים החדים. אנחנו יכולים לראות איך הוא מתחיל לקפוץ ומאיר לנו את התקרה ואת הקיר, ושימו לב פה, הוא יותר חזק, וככל שהאנרגיה הולכת הוא נחלש. ושימו לב שגם הגוונים הכחולים, גם פה אפשר לראות מאחורה, על הקיר האחורי, ממש כמו אור כחול, שזה בעצם המקום שבו האמביאנט מתחיל להיכנס, וזה לפי הסביבה שלנו. בסדר? אז ממש אנחנו יכולים לראות פה את כל הדברים, את האור הראשי שנכנס וקופץ, ומעיר פה את התקרה באור משני. ברגע שאנחנו מבינים איך האור עובד, גם קל לנו למקם אותו וגם קל לנו לחשוב אה, מה נכון לכל דבר, אה, לעיר ואיזה הצללים צריכים להיות לו. למשל, פה אנחנו יכולים לראות צללים מאוד חזקים, אז אנחנו מבינים שזה אה, direct light, שזה בא מהאור הראשי. גם פה אנחנו יכולים לראות את זה. פה אנחנו יכולים לראות תמונה שהרבה פעמים אנחנו רואים את זה מהתלת-מימד, שאנחנו קוראים לזה ambient occlusion, שזה בעצם... אה, אין מקור אור, ובגלל שהכל כל כך דיפיוז והכל כל כך מפוזר, הצללים מאוד מאוד רכים והם מפוזרים מאוד, הם רק כאילו, אין, אנחנו לא יכולים לדעת מאיפה האור מגיע, זה כאילו איזשהו אובר-אול לייטינג, אנחנו קוראים לזה אמביאנט אוקלושן, ובדרך כלל אנחנו מביאים את זה כעוד פס uh, ברנדרים של uh, תלת מימד, כדי לחזק זה מוציא מאוד טוב את הדיטלים על אובייקטים אז אם אנחנו מבינים, אם אנחנו מבינים איך האור מתנהג, אנחנו יכולים לראות שבהבנה פשוטה, אנחנו יכולים לבנות סצנה גם בלי מנועי רנדר כבדים. אם אנחנו יכולים להעיר בעצמנו, אני יכול לצייר בעצמי את הסצנה. ברגע שאני מבין איך האור עובד, אני יכול להבין איך לצייר יותר נכון. אם נסתכל פה רגע על הדלת, אנחנו רואים שכרגע אנחנו באמצע האור יום. אור חודר דרך ה... דלת שלנו, ובגלל שזה אור ראשי, אנחנו עכשיו יכולים להבין שיש לנו צללים מאוד חזקים. האור הזה, במידה והיה פה משהו רפלקטיבי, היה מהווה לנו גם את הספקיולר, את ההשתקפויות של האור באובייקטים, ולהביא לנו היילייטים וספקיולר. עכשיו, ברגע שהאור פוגע, אז עכשיו אנחנו יכולים לעבור לתמונה הבאה ולהבין איך הוא מתחיל לקפוץ. יש לנו את ה-bounce light, את ה-Secondary light, את ה, light, את ה diffused light, איך שאנחנו רוצים לקרוא לזה, אבל אנחנו יכולים לראות שהרבה יותר חלש. אנחנו יכולים לראות שהצללים הרבה הרבה יותר עקים, כי הם מתפזרים גם, האור שפוגע באובייקטים בא מכל כך הרבה מקומות, שבעצם הצל עצמו הוא מפוזר וחלש יותר. אנחנו יכולים לראות גם באזורים שבו הגוון יותר כהה. האנרגיה שתחזור, הכמות אור שתחזור מאותו אובייקט היא הרבה, היא פחות גבוהה בעצם כי רוב האור נספג בתוכו. אז יש לנו את האור הראשי, יש לנו את הקפיצות של האור, ובדבר הבא זה קופץ עוד פעם הלאה ומעיר לנו את כל החדר, אנחנו יכולים לראות גם אור שנכנס מפה, ובעצם מעיר לנו את הסצנה. ואנחנו יכולים להבין על ידי ההתנהגות של איך שהאור מתנהג, איך לצייר. איך לבנות סצנה, איך להעיר, כל הדברים האלה. אז כמה חוקי יסוד חשובים לגבי החלק הזה של ההרצאה? אמרנו ככה, יש לנו שלושה סוגי תאורה, אור, יש לנו direct light, secondary light, ambient light. ה-direct light נותן צללים חדים, ואור ונות... הכי חזק שיש. ברגע שהוא פוגע, האור מתפצל, נכון? ראינו את זה בפוטונים, הפוטונים מתחילים להתפצל. אנחנו קוראים לזה ה-Bounce Light או ה-Secondary Light. עוד דבר שהפוטונים יש להם, הם נוהגים לקחת קצת מהגוון של הפיגמנט שהם פגעו בו. אם אני אשים עכשיו פה כדור אדום, יכול להיות שה-Bounce Light שיקפוץ אחרי זה הלאה בחדר, ייתן לנו גוון אדום. אז זה מאוד מאוד חשוב לדעת שגם האור אוסף קצת מהגוון, כשהוא קופץ הלאה, הוא נותן את הגוון הזה גם לקיר לבן, פתאום יהפוך קצת ורוד, אם היה לנו אובייקט אדום ליד או משהו כזה. אמרנו, אז יש לנו את ה-Direct Light, Direct Light מביא צללים חדים. מה-Direct Light יש לנו את ה-Secondary Light, Diffused Light נותן לנו את הצללים הרכים, ה-Soft Shadow, ה diffused Shadow, האור שבעצם בא מכל מיני מקומות וקופץ. ויש לנו את ה ambient Light, שבמקומות שבו האור אין, מתחיל להיחלש, שם נכנס לנו ה ambient שהוא מושפע משמיים, הוא מושפע מחלל, מכל מיני דברים כאלה. ובעצם נכנס כגוון שלישי. כשאנחנו עושים uh, תאורה אמביאנטית, אנחנו יכולים לראות את מה שראינו כאן, שזה היה האמביאנט uh, אוקלושן, או כל הדברים האלה. עכשיו, אנחנו כל הזמן מדברים על האנרגיה של האור, והאור בעצם זה בעצם uh, פחמן שנשרף, נכון? האור זה פחמן שנשרף. אנחנו יכולים לקחת את החום של האור ולתאר אותו בגוונים. מה זאת אומרת? באמצע המאה הקודמת היה בחור שקראו לו ויליאם תומסון. והוא התעסק עם uh, שריפה של uh, פחמן, והוא גילה דבר מאוד מעניין, שככל שהוא שורף את הפחמן uh, יותר, ככל שהוא נותן יותר uh, בעירה, אנרגיה, האור, העילה שמסביב לפחמן משנה את הגוונים. ובעצם הוא יצר, uh, <coughs> סליחה, טבלה, שאנחנו קוראים לה טבלה, טבלה של קלווין, כך הוא קרא לזה קלווין, ואחרי... Uh, כמה זמן הוא שינה את השם שלו לוויליאם תומסון קלווין, ובסוף קראו לו רק קלווין, אבל הוא המציא את הטבלה הזאת, שבעצם מתארת את הבעירה של הפחמן, ואיזה גוון הוא בוקע מהאור ברגע שאנחנו שורפים את הפחמן. עכשיו אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה 2,000 קלווינים, שזה לא בעירה חמה מדי, והאור הוא די אדום. ככל שאנחנו נותנים יותר אנרגיה לפחמן, ככל שהוא נשרף יותר ונעשה יותר חם, אור הולך ונעשה יותר ויותר כחול. אז כשהאש, נקרא לזה ככה, או הפחמן נשרף בבעירה הכי חמה שלה, אז הוא ממש נעשה כחול-כחול, ובבעירה החלשה שלה הוא אדום. ואנחנו ממש יכולים אה, לקחת את זה למקומות אה, שאנחנו מכירים, אם ניקח אה, לוויור של רתכים, אז אנחנו יכולים לראות שבהתחלה, שהוא מדליק את זה, יש לה אהבה קטנה, אז היא צהובה כזאת, היא אדומה, וככל שהוא מעלה ונותן לזה יותר אה, חום, היא ממש הופכת להיות כחולה, לוהטת, ובעצם אה, אנחנו מבינים שזה אש מאוד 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 חמה. עכשיו, מה שכלווין עשה, הוא אמר, אוקיי, אז אני מבין שהגוונים משתנים בהתאם לטמפרטורה של הבעירה, אבל בואו ננסה לשייך אותם לדברים פיזיקליים שקורים לנו במציאות. אז אם נסתכל על הדברים הפיזיקליים שקורים לנו במציאות, לפי עגוני אורל, אנחנו יכולים ללמוד הרבה. למשל, אור של נר הוא 2,000 קלווין, ולכן האור שהנר יפיץ הוא מאוד אדום, הוא נותן אווירה מאוד אדמדמה, אנחנו יכולים לראות את זה בתמונה הזאתי. אוקיי, אני מניח שגם הקירות צבוע, צבועים פה באדום באיזושהי צורה, אבל לא בטוח, אבל אם נסתכל אנחנו יכולים לראות את הגוונים של האש, שכרגע זה רק מנרות, אז אנחנו רואים את הגוון האדום, ממש כאן אנחנו יכולים לראות את ה... אותו סוג אור אה, שנובע מהנרות. פה אנחנו יכולים לראות שאנחנו עולים ויש לנו פה את הטנקצן למפ, שזה בעצם התאורה הביתית שאנחנו רגילים אליה, זה אור צהוב, חם, נעים, וככל שאנחנו עולים למעלה, אנחנו יכולים לראות שאנחנו מגיעים לסאן-לייט, אה, זה השמש, היא ממש חמה בצהריים, אז האור מאוד מאוד צרוף. באזור השקיעה זה צהוב-אדום, אוקיי? אם יש לנו עננים, Overcast sky, אז אנחנו נקבל גוון כחול. אנחנו יכולים לראות את זה בתמונה הזאת, למשל, שזו תמונה שהשמיים מכוסים כולה עננים. אנחנו ממש יכולים לראות את הגוון הכחול שקורה בשמיים מעוננים. אנחנו יכולים לראות את זה גם בתמונה הזאת, שאנחנו מקבלים הרגשה של תכלת או כחול בגלל שהשמיים מכוסים בעננים. עכשיו, מה שמעניין להסתכל ולהבין מזה, שבהרגשה שלנו אנחנו חושבים בדיוק הפוך. מה זאת אומרת? אנחנו רגילים שמה שחם, גוונים חמים זה אדום, אוקיי? וגוונים קרים זה כחול. אז מה שקורה, אנחנו מרגישים... בואו נלך לפה, אנחנו יכולים לראות שבעצם ככל שהאש יותר חמה, ההרגשה, ההרגשה שאנחנו מקבלים זה גוונים קרים, וככל שהאש יותר קרה, הגוונים יותר חמים, אז זה עובד הפוך, זה קצת מצחיק, אבל זה לא משנה גם, אנחנו רק, אני מראה לכם על התופעה הזאת, שבעצם הבעירה של האש והחום שלה, הם בדיוק הפוכים להרגשות שאנחנו מקבלים. אוקיי, okay, עכשיו אנחנו יכולים לראות את הטבלה, בואו נראה פה עוד טבלה, שאנחנו יכולים ממש לקבל, יש כל מיני טבלאות ש... שמ... נוטות, אתם יכולים להסתכל בגוגל ולכתוב קלווין צ'ארטס, ויש כל מיני תופעות פיזיקליות שקורות לפי הקלווינים. למשל, אם אנחנו רוצים לראות גפרור, אוקיי, בחוץ ובפנים, Daylight, Sky, מה שאמרנו, כל הדברים האלה. אפשר לראות פה ניסוי עם תאורה, שאנחנו יכולים בעצם להדליק וה... הפחמן נשרף יותר ויותר, ואנחנו רואים איך הקלווין משתנה פה זה שלושת אלפים, הקלווין צהוב, וככל שהוא עולה פה, עולה עולה לבן, ואז שהוא מתחמם מאוד, נעשה כחול. אז ממש אנחנו יכולים לראות את זה בבעירה של הפחמן. עכשיו, אם אנחנו מבינים את זה, בואו ננסה רגע להיכנס לתוך התלת מימד ולהסתכל איך אנחנו יכולים ממש לעבוד עם זה. בואו ניקח רגע את האיש, ונסתכל דווקא על האור הפעם, וניכנס רגע לפרמטרים. עכשיו אנחנו יכולים לראות את הפרמטרים, והפרמטרים פה הם כמו במאיה, או כמו ב-XSI, או כל המנועים החדשים, כל התאורות החדשות שאנחנו קוראים להם להן uh, פוטומטריקלייט, שזה בעצם תאורה שעובדת לפי הנתונים המציאותיים, לפי קלווינים, או לפי פרמטרים שאנחנו עובדים איתם במציאות, יהיה להם את אותם פרמטרים, הם אותם דברים. אכן מה שאני מראה פה זה בתוכנת המקס, אבל זה אותו דבר גם במאיה או בכל תוכנה אחרת. אז אם נסתכל פה, אנחנו יכולים לראות שכרגע אנחנו יכולים להגיד שהאור, לבחור את הקלווין שלו. ואנחנו רואים שזה 3,600 קלווין. אם נסתכל בטבלה, אנחנו יכולים לראות ש-3,600 קלווין זה האור הצהבה והקטמטם הזה באזור הזה. ובאמת, בואו ניקח את המצלמה טיפה אחורה. בוא נגיד שאנחנו רוצים לתת הרגשה של שקיעה, אוקיי? Okay, אז בשקיעה השמש יותר נמוכה, זה עושה צללים יותר ארוכים. תראו, ככל שאני מתרחק, האנרגיה יורדת, אבל זה כרגע לא מעניין. אנחנו יכולים לראות את זה, ואנחנו אומרים, אם נסתכל על הטבלה שלנו רגע, ואנחנו אומרים שאנחנו שה... רוצים להגיע לאיזשהו אזור של שקיעה, אוקיי? Okay, אז אנחנו צריכים להיות ב... 3,000 או 4,000 או משהו כזה, אז אם אני אקח פה ל-4,000, אנחנו רואים גוון של שקיעה. עכשיו, ככל שהעור יורד, אני יכול לראות שהחום יורד, ככה התאורה משתנה, ואני נותן uh, גוון אחר. עכשיו, אם אנחנו באמצע היום, בואו ננסה לתת לנו גוון של אמצע היום, אז אני בא לפה, אוקיי? הצללים מאוד מאוד קרובים לאובייקט, השמש נמצאת במרכז השמיים כמעט, נעשה פחות או יותר. ואם נסתכל שוב בטבלה שלנו, אנחנו יכולים לראות שאם אנחנו רוצים Daylight, אנחנו צריכים להגיע לאזור ה-5,700, 6,000, משהו כזה. אז בואו נכתוב פה 5,700 K אה, לקלווין, ואנחנו עכשיו מקבלים הרגשה של Daylight עם קצת אה, טינט אה, חלחל, אוקיי? אה, בואו נראה רגע איך זה מתרנדר. אפשר לחזק טיפה את האור. עכשיו אנחנו רואים שזה אור יום, אוקיי? אם הייתי נותן אה, לטובת העניין, הייתי רוצה לדמות אה, שקיעה והייתי שם את האור מלמעלה, אוקיי? ומעביר את הקלווי נגיד ל-3,200, אז אנחנו רואים שעכשיו זה יש לנו את הטורה, אבל אנחנו לא מאמינים שזה שקיעה, כי הצללים מאוד קרובים לאובייקט. יש לנו צללים של טורה מלמעלה, ולכן זה בשלב הזה כבר יהפוך להיות... אור מלאכותי. אז מאוד חשוב, כמו שאמרנו, המיקום של האור. בואו נחזור רגע לתאורת יום, אמרנו 5700, ואנחנו רוצים לחזק את האור. עכשיו יש לנו פה את ה-Intensity. שימו לב שה-Intensity נמדד כרגע ב-CD. CD זה קיצור של קנדלה. קנדלה ביוונית זה בעצם נר, קנדל, נר. ו-1500 בעצם אומר, כמה נרות היינו צריכים עכשיו לשים בסצנה שלנו על מנת להעיר אותה. שזה קצת כמו להגיד, הכוח סוס של מכוניות, שאנחנו באים ואנחנו אומרים, יש למכונית הזאת 140 כוח סוס, 200 כוח סוס, אה, מה זה הכוח סוס הזה בעצם, מה הוא, ב, מה הוא מבטא? אז בעיקרון, בכוח סוס זה אומר, שאם אני לוקח עכשיו 150 סוסים, זה לא כמה הם ידהרו ביחד, זה יהיה המהירות של האוטו, אלא אני קושר אותם נגד ה... תנועה של האוטו, כלומר הם מנסים לעצור את האוטו, הם מושכים לכיוון השני, האוטו מנסה לדחוף קדימה, הם מנסים לדחוף אחורה לצד שלהם, ובעצם כמה סוסים אני צריך על מנת שהאוטו לא יתקדם. אם יש לי 140 כוחות סוס ושמתי 100 סוסים, רוב הסיכוי שהאוטו יצליח להתקדם קצת קדימה. אם הייתי שם 140 סוסים, אז זה היה עומד במקום ולא מתקדם. אז כמה, כמה סוסים אנחנו צריכים כדי להחזיק שהאוטו לא יתקדם קדימה? זה כוח סוס. באור, אחד מהסוגים של ה-intensity של החוזק, של העוצמה של האור, בעצם אנחנו יכולים להגיד כמה נרות אנחנו צריכים לשים באותו חלל, על מנת שיהיה לנו עוצמה יותר חזקה. אוקיי? אז הנה נגיד אני אשים פה 3000 uh, CD, אנחנו נראה שהאור כבר ניסה יותר חזק, וכמובן שהאור uh, לא רק בא לידי ביטוי uh, בחוזק של האור, אלא לכל uh, מצלמה. יש את איך שאנחנו מסתכלים דרכה, ובעצם יש את ה-exposure, כמה ה-shatter-speed, כמה ה כמה ה-ISO שלה, כל הדברים האלה, וככל שאני אוריד ואני אתן לזה יותר עדשה uh, פתוחה או דברים כאלה, אתם רואים שבאותו... פתחתי עכשיו עדשה, ועם אינטנסיטי שהיה כמו קודם, עכשיו הסצנה שלי כבר שרופה לגמרי, ואני לא רואה כלום. ולכן אני יכול לשחק ולהגיד לו, לא, אוקיי, okay, בוא נחזור חזרה ל-1000 אה, CD, וכן, בכל זאת, בוא נעלה טיפה את החסיד, נסגור את הצמצם, שייכנס פחות אור, ואני מקבל את ההרגשה של האור יום, של השמש שבא מלמעלה. כרגע עוד לא הכנסתי איזושהי אווירה אמביאנטית, אבל אה, אנחנו רואים את זה. אם ניקח את זה לשקיעה, נשים את זה פה, הצל מתארך. ואנחנו יורדים לגוונים של קלווין של שקיעה, בואו ניקח את זה, שקיעה די אה, רומנטית נקרא לזה ככה, אנחנו יכולים לראות את זה לא כאן, בואו נרנדר את זה מהחלק הזה. נו? סליחה. אוקיי. בסדר, ואז אנחנו ממש יכולים לקבל אה, הרגשה רומנטית שהאיש מסתכל על השמש ובועל אינסוף והשקיעה יורדת ויורדת ו... והיא יכולה לרדת עוד יותר, ואז אנחנו מקבלים צללים הרבה יותר ארוכים, ואז אולי אני ארד פה ל-2500, שזה ייתן כבר גוונים יותר אה, אה, נעימים ויותר שקיעה. הנה, בואו נראה את זה. בסדר? אז לפי מיקום האור, לפי הקלווין שלו, אנחנו יכולים אה, לתת הרגשות פיזיקליות. אה, אמרנו שאם אנחנו רוצים יום מעונן, אוקיי, אז בואו ננסה לתת לו יום מעונן, אנחנו נבוא לכאן למעלה. אז מקור האור uh, ביום מעונן, אמרנו שהוא לא מטיל צללים, אוקיי? הצללים uh, מאוד מאוד רכים, הם לא מטיל צללים, ואם נסתכל רגע על הטבלה, נזכר מה זה יום מעונן, Overcast Light אמור להיות בערך 7,000 ומשהו, אז בואו נעביר את זה ל-7,200 ננסה, אוקיי? ואז אנחנו מקבלים uh, <coughs> יום מעונן, אתם רואים שה... האווירה היא אפרורית כזאת, היא חלחלה, אין צללים. יש לנו ספקיולר, אבל זה כי עוד לא הגדרתי שלא ידעתי לספקיולר, כי גם בעיקרון, אם אנחנו רוצים להיות צדיקים, אז ביום מעונן אין לנו החזרי אור גם, כי מקור האור לא קיים, ואז אנחנו נקבל תמונה שהיא הרבה יותר אמינה ברגע שהספקיולריים לא קיימים. אז מאוד מאוד חשוב להקפיד על העניין הזה ש... משהו לא מקור האור הראשי, ואנחנו לא אמורים לראות אותו, אז הוא לא אמור לטלצל, והוא לא אמור לטיל, והוא לא אמור לגרום לספקולר לקפוץ. הנושא האחרון שאני רוצה לדבר עליו זה בעצם על ה-white point, על ה-white balance. גם כשאנחנו מצלמים וגם כשאנחנו עובדים בתוך התלת או כל מיני דברים כאלה, מה זה בעצם ה-white point? ה-white point בעצם מתייחס ללבן, העכשווי או הלבן שאני מגדיר אותו בחלל שבו אני נמצא. מה זאת אומרת? נגיד שאני בתוך עכשיו אה, מסיבה או איזושהי ארוחת ערב והאור הוא עדין ונעים ונחמד, אז אנחנו אומרים, אוקיי, בואו נלך פה לאור רומנטי. בואו ניקח את זה ל-2500 קלווין. אמרנו שזה אור אדום, רומנטי, כן אפילו אולי איזשהו צל, אה, ואנחנו מקבלים פה אה, אור רומנטי. מלמעלה. שזה בסדר, אני לא רואה את מקור האור, אבל אני אומר, אוקיי, זה לא שקיעה, כי אני רואה שהאור בא מלמעלה, אני מקבל הרגשה של אור מלאכותי. עכשיו, אני יכול לראות שהגוון הוא אה, גם אדום. מה זה בעצם ה-white point? ה-white point זה להגיד למצלמה שלכם, מה זה הלבן? או כלומר, אם אני רוצה עכשיו להגדיר לבן, מה שאני אעשה, אני אכנס במסעדה, ואני אסתכל על קיר. או על דף, או על משהו שהוא לבן, ולמרות שהוא עם גוון קטמטם או משהו כזה, אבל אני יודע שזה הלבן, אני מצלם את זה ואני אומר למצלמה, זה ה-white point שלי. אותו דבר אני יכול להגיד גם למצלמה שלי בתלת מימד, שאני אראה את זה כאן. ב-exposure control אני יכול לראות שיש לנו את ה-white point, וכרגע זה 6500 קלווין, שזה יותר מותאם לבחוץ. בואו נגיד לו שאני רוצה שה-white balance שלי במסעדה הרומנטית שלי, הוא לפי האור. אז בואו נעשה את זה 2500. ואז מה שאנחנו נראה, <coughs> אנחנו כבר רואים מאחורה, אבל גם נראה ברנדר, שבעצם הגוון חזר להיות העפרפר, זה שאנחנו מכירים, הגוון הלבן האמצע, כי גם האובייקט שלי הוא כרגע אפור. כלומר, אמרתי למצלמה, הגדרתי לה מה זה ה-white point שלי, מה זה ה-white balance שלי, לפי הגוון הלבן, שאני אומר לו, זה הגוון שלי. עכשיו, אם אני אלך מפה וירוץ, למשל, ל-5000, אז אנחנו נקבל אור מאוד כחול מאוד מהר, כי בעצם ה-white point, point שלי הוא 2500, ולכן הקלווין, אה, ככל שאני עליה, אני אה, מקבל כבר גוונים מאוד מאוד כחולים. אה, בסדר? וככל שאני ארד, נעשה נס את זה נגיד 100, אני אקבל תאורה מאוד אה, אדומה, כי זה בעצם האמצע שלי, הוא לפי ה-white point, אבל אם אני אקח, ונגיד לו גם בקלווין, שיש 6500 ואז זה, זה האור האמצע עוד פעם. בסדר? אז white point זה ההגדרה של הלבן שלנו בתוך החלל. אם אני אגדיר white point, כמו שראיתם, אם אני אגדיר white point נמוך בתוך חלל של חדר, אני אגיד לו בחדר, ה-white point היה 3500 ואז באמת אנחנו רואים שאני אצא החוצה, אז ה-white point שלי משתנה. ואז כשאני יוצא החוצה, הכל נעשה פתאום מאוד מאוד כחול, או מאוד מאוד בהיר וחזק. ולכן, כשאני יוצא מחדר סגור לחדר לחלל חיצוני או לכל תאורה אחרת, כל פעם אני צריך להגדיר את ה-white point שלי מחדש, על מנת שהגוונים יצאו אה, נכונים. בסדר, אנחנו יכולים לראות דוגמאות למשל של שקיעה. אוקיי, השמש נמוכה, אה, אנחנו מקבלים גוונים אדומים. שוב, בהרגשה, בקלווין, אנחנו יודעים שזה 3,000 ומשהו, שזה עוזר לנו להמחיש יותר נכון את התופעות הפיזיקליות של הטבע. זה לא שהשמש עכשיו בוערת ב-3,200 קלווין או וואטאבר, אלא פשוט הוא, הוא נתן תכונות פיזיקליות לגוונים של האור. לא בהכרח לחום של האור, אלא לגוונים של האור. לגוונים של האור הוא הגיע על ידי זה שהוא שרף יותר או פחות את הפחמן. Uh, אנחנו יכולים לראות פה עוד uh, תמונה ועוד תמונה, אוקיי? Okay? אנחנו יכולים לראות פה את המנורות שאנחנו רגילים לראות גם בבית, שנותנות אור כתום. אנחנו יכולים לראות את ה, uh, שאין מקור אור ולכן כל הצללים הם יותר דיפיוזד, uh, יותר רגועים, ועכשיו כשאתם מסתכלים על דברים, אתם יכולים יותר uh, להבין את העניין. אז אם נסכם את השיעור, אנחנו יכולים להגיד שככה, אמרנו שהאור בעצם זה גלים, בדרך אחת של להגדיר אותו זה גלים, הגלים נבלעים או לא נבלעים בתוך האובייקטים שלנו, מה שלא נבלע זה הגוון שאנחנו רואים, הבנו ששחור ולבן זה לא גוונים, זה אלא כל האור נבלע או כל האור לא נבלע. אנחנו יכולים לתאר את האור גם בצורה של פוטונים, זה בעצם מקור אור ש... הפוטונים עפים ממנו, כשהפוטונים פוגעים בכל מיני משטחים, הם מתחילים להתפצל ולקפוץ, וזה אנחנו קוראים לזה האור המשני. כשהאור חודר לעין, אנחנו יכולים להבין שהפוטונים שלנו חדרו לעין, אמרנו שיש לנו עדשה בתוך העין שהיא עדשה מקטבת, ולכן האור נכנס ומתהפך בתוך העין, ו... נכנס בצורה הפוכה, מה שבעצם מראה לנו את ה... כל העולם הפוך, והמוח שלנו מתקן חזרה. ראינו שהאור יכול לחדור או לא לחדור לעצמים שונים. לעצמים מסוימים רוב האור יחזור ממנו, מה שיהפוך אותם לאטומים. עצמים אחרים זה רוב האור יחדור דרכו, מה שיהפוך את העצמים לשקופים. ויש לנו את האמצע שהאור חודר דרכו, אבל אה, מתפזר בפנים, וכשהוא יוצא... מרוב ההתפזרות שלו זה נראה כאילו שזה כבר inner glowing כזה, אנחנו קוראים לזה subscatter, זה כאילו מואר מבפנים. אוקיי, בחומרים ראינו שיש לנו חומרים אטומים ושקופים, הבנו שהקרניים שחודרים דרך זרוכית, הם בעצם נשברים אה, ומתעוותים, וכשהם יוצאים החוצה, מעוותים לנו גם את מה שנראה מאחוריהם. ככל שהזרוכית יותר עבה, ככה העיוות יותר גדול, ובגלל זה בשרוכית, אה, נגיד, ב... כדור זרוכית, העיוותים כל כך גדולים שהם יכולים להגיע ממש ל... לרמה שלא נבין מה אנחנו רואים דרך הכדור. זה יהיה בליל של דברים, אבל לא נוכל להבין את זה בגלל שכל כך זה מתעוות. ראינו שיש לנו חומרים יותר רפלקטיביים שמחזירים את כל האור, את כל ההשתקפויות. פה אנחנו רואים את האוטו, אמרנו שזה חומרים שמחזירים חלק מהאור, שזה הגוון האדום. דיברנו על הספקולר שזה לא יחזר אור, שזה בעצם האור שמשתקף באובייקט, ולכן רק לקי-לייט מותר לראות אותו, וכל טורה אחרת שאנחנו רוצים להכניס לתוך הסצנה, היא תבוא בתור דיפיוז לייט או סקנדרי לייט, אבל היא לא תהווה איזשהו ספקולר, היא לא תהווה איזשהו מקור אור, שאפשר לראות אותו על האובייקט, ובעצם לקבל היילייטים. אנחנו יכולים לראות פה את הצל, שבא מהדירקט לייט, eh, האור הראשי, הכי-לייט הזה לנו הרד. shadows, ואנחנו יכולים לראות uh, את החומרים שבהם האור נכנס ומתפזר בפנים וכשהוא יוצא החוצה יוצא כל כך מפוזר שזה נראה לנו זוהר, גם בתפוז, גם בידיים. בסדר? חומרים רפלקטיביים. אמרנו שיש לנו את האור שמתעוות ופוגע במשטחים, אנחנו קוראים לזה כאוסטיקס, ובעצם uh, נותן לנו צורה מאוד מאוד יפה. שימו לב לצללים החדים. של הבקבוק או של הכוס שאנחנו רואים פה, שזה בעצם האור הראשי שחודר, ופה לעומת זאת אנחנו רואים צללים מאוד מאוד רכים גם פה שזה מקומות שהאור אה, לא פעם ראשונה פוגע, אלא זה האור המשני, האור הקופץ אה, שפוגע, אה, כמו שאנחנו רואים פה אור מכל הכיוונים, ה-Diffused הדיפיוז סרפס, הדיפיוז לייט, אנחנו רואים את האור. הישיר, שעושה צללים חזקים, בסדר? <אח> ואמרנו שאנחנו יכולים בעזרת זאת להבין איך להעיר סצנה, אור ראשי, אור משני והאור קופץ, האמביאנט לייט, כל הדברים האלה נכנסים לידי חשבון כשאנחנו מציירים או בונים סצנה. הבנו שמעבר לאור יש לנו את החום של האור, שזה הפחמן שבוער. הכרנו את קלווין. הבנו שקלווין נתן לאור, לפי הבעירה שלו, הוא נתן להם מאפיינים פיזיקליים, שאת המאפיינים פיזיקליים אנחנו יכולים לתרגם בתוך תוכנות התלת-מימד לתכונות פיזיקליות, מתי זה צהרי היום, מתי זה שקיעה, זריחה, מה זה אור שמש, מה זה אור של מנורה בבית, וגם אם אתם רוצים להיות מדויקים, כשאתם באים ל... אתרי צילום, נגיד לסטודיו, ואתם צריכים לשתול את האובייקט שמצלמים אחרי זה בתוך uh, סצנה תלת-ממדית, ואתם רוצים לשחזר את האור, אתם ממש יכולים לרשום את הקלווינים שלהם, את סוג האור, את הבעירה, ואז לשחזר את זה בתלת-ממד ולהגיע לאותו אה, אור. אוקיי, אמרנו שגם ה, בהרגשה הגוונים הקרים, זה בעצם הטמפרטורה הגבוהה, הגוונים החמים, ההרגשה הנעימה זה הטמפרטורה הנמוכה. <coughs> וזה בעצם אלה שנותן לנו דבר והיפוכו. ראינו שהאור מהווה שחקן, המיקום שלו מאוד מאוד חשוב, אוקיי? Okay? יש לנו מיקומים שייתנו לנו הרגשה יותר uh, מפחידה, יש לנו uh, מיקומים שייתנו לנו אווירה מאוד uh, נעימה, אוקיי? Okay? אור רך, צללים רכים. אין מקור אור ישיר, אנחנו יכולים לראות מאיפה האור מגיע, אבל תשימו לב, הוא מאוד מפוזר, זה אומר שהוא לא פוגע בהם ישירות, אלא כנראה שהוא פוגע באיזשהו קלקר שמקפיץ חזרה את האור עליהם. אבל הצללים מאוד רכים, וזה נותן לנו אווירה מאוד נעימה. צללים חדים, ארוכים, זווית של המצלמה יותר נמוכה, נותנת לנו הרגשה של יותר מאיים, יותר מפחיד. אנחנו נמצאים מתחתיה, מיקום המצלמה, אנחנו יכולים לראות את זה גם בציורים. מאז שהתחילו לצייר, תמיד התחשבו בזה. כמו שאנחנו רואים, בואו נראה פה, סליחה. בציור הזה, עכשיו אנחנו יכולים קצת יותר להבין אותו. מקור האור, שימו לב שגם רוב הגוונים הם חמים. או כהים בחדר, ולכן האור קופץ פחות, או האנרגיה שלו פחותה. צללים חזקים באזור שבו האור ראשי, צללים יותר חלשים באזור של האור המשני. אם אנחנו רוצים אור יותר של פנטזיה, אוקיי? שימו לב פה האור, איפה הוא פוגע. אנחנו יכולים לראות את ההבנה של הצייר בחומרים, החזר האור, ספקיולרים. אנחנו נדבר על חומרים, אז אנחנו נעבור על זה. אם אנחנו רוצים אור יותר אה, פנטסטי, האור יש לו המון המון שימוש בתוך הציורים שאנחנו רואים ומציירים. Okay, אז מאוד מאוד גוון האור, אוקיי? Okay? אם היינו עושים אור שהוא אור שמש, אז זה גוון אחר, אור נר זה גוון אחר, אה, ולכן בציורים יש לזה הרבה חשיבות. אנחנו יכולים לראות פה שזה יותר רך, גם הצללים יותר רכים, גם האור יותר רך, אנחנו מבינים שיכול להיות שהשמיים קצת מעוננים, שימו לב, הצללים מאוד רכים, מאוד מלטף, נותן לנו אווירה מאוד נעימה. זהו, אני מקווה שככה... עשיתי לכם איזשהו סדר, מה זה האור, איך אור מתנהג, איך כדאי להתנהג איתו ב... בחללים שונים, איך כדאי להציב את התאורות בחללים שונים. אפילו אם אתם לא מרנדרים במנועי רנדר שיודעים לעשות סימולציה, למשל, מנטל ריי, ויריי, רנדרמן, מקסוול, כל הברזיל, כל הרנדורים האלה, אלא על ידי הצבה בעצמכם של האור בצורה נכונה, אתם תדעו למקם את האור איפה שאתם רוצים ולהגיע לאותן תוצאות, אבל לפעמים הרנדר יהיה יותר מהיר, יאסוך לכם הרבה זמן. אותו דבר בציור, אם אני מבין <coughs> שאני צריך לעשות צללים רכים. אחרי שהאור בפעם השנייה קופץ, ושאני צריך לעשות שהאור האנרגיה שלו לא נגמרת, וכל הדברים האלה, ואני מבין איך האור עובד, גם בציור, אני יכול לקחת את זה ולתת לזה דגש מאוד מאוד חשוב. מעבר לזה, מי שרוצה לדעת על עוד הרצאות, יכול להיכנס לאתר. אוקיי, אנחנו רואים את, ה... את האתר. אז זה עוד ההוצאה של המדליקים את האור. אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה קורסים שונים. אני... Uh, מציע לכם להיכנס לתוך הדף קורסים, לעבור לקורסים, יש לנו מורים מאוד מאוד טובים. Uh, הרעיון של הבית ספר בסופו של דבר זה לא הטכנולוגיה שאנחנו מעבירים את ההרצאות בזמן אמת. כל ההרצאות הן בזמן אמת, uh, זה לא טוטוריאלים כמו עכשיו שאתם רואים את זה, אלא ממש אפשר לדבר, לשאול, המורה נכנס, אפשר לראות דוגמאות של זה באתר. יש לנו פה את המורים הכי טובים. בתחום שלהם, שמעבירים פה את הקורסים, אני מציע לכם לעבור ולהסתכל. מי שרוצה לקבל עדכונים על קורסים חדשים, על הרצאות חדשות, eh, מאחר וההרצאות eh, האונליין, כלומר שהן בזמן אמת מוגבלות באנשים, eh, אני קודם כל שולח את ההודעות למי שרשום לניוזלטר. לכן מי שמעוניין eh, ללמוד eh, בסאברס eh, ולקבל התראות מראש של כל מיני דברים שקורים, תירשמו לניוזלטר. Eh, על לקורסים, תראו. יכולים להסתכל באינסטרקטורס שלנו, יש לנו פורום שכרגע הוא מתחיל, הוא לא פעיל אה, מדי, אבל הוא מתחיל, אני רוצה להתחיל אותו ככה שאתם מוזמנים לבוא לשאול פה שאלות, אה, אני עונה, אה, כל אה, מרצה אה, עונה לפי השאלה, אתם יכולים לענות לעצמכם, אבל יש לכם פה לשאול את המומחים, לחפש עבודה, למצוא עבודה, מי שרוצה לשים פה, אני אשמח. חוץ מזה, בדף הראשי, יש לכם גם מקום... אה, שאתם יכולים לראות את הקורסים ואת השיעורים שניתנו בחינם. מי שרוצה יכול לעלות, לשלוח לי עבודות, ואני פשוט שם את זה פה עם מספר מילים, ונותן לכם פרסום חינם, למי שמנוי בסאברס יכול לשלוח לי תיקי עבודות ולראות, לינקים וארטיקלס, אז בכלל אני ממליץ לכם להיכנס ולראות. אתם יכולים לבוא לי פתוח, שכל יום שני יש, שבו אתם יכולים לשאול אותי שאלות, או מרצים אחרים לשאול שאלות, לראות איך הכיתה עובדת. מי שרוצה לראות דוגמאות מהכיתה, יכול לראות דוגמאות מהכיתה. אז זהו, אני מקווה שנהנתם ולמדתם משהו ואתם מוזמנים להרצאות הבאות. זהו, אני שמח שראיתם את ההרצאה, שרדתם עד עכשיו, ותיקחו את הידע הזה ותיישמו אותו בעבודות שלכם. אז זהו, שיהיה לכם עבודה פוריה ויפה, תמשיכו לעשות דברים יפים. להתראות. משה זילבר נגל, סאברס, ביי.